להשם עושה שמיים וארץ, ברשות רבותיי החשובים, העיקרים והנכבדים. הערב, בעזרת השם יתברך, י"ד באייר, נקרא פסח שני. פסח שני, בזמן שבית המקדש קיים, נצטווינו לעלות לרגל, שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך, פסח, שבועות וסוכות. בפסח יש מעלה יתרה, שהוא גם לדעות רבות בגמרא, הוא ראשון למניין רגלים ולמניין חודשים. מעלה נוספת, שבפסח מקריבים קורבן מיוחד לפסח. חוץ מאשר שלוש קורבנות שכל יהודי בכל רגל חייו, עולת ראייה של מי חגיגה ושמי שמחה, עולת ראייה לא מגיעים למלך עם ידיים ריקות, לאפל לא קרות, ולא יראו פני ריקם, של מי חגיגה ומצווה ששמחת בחגיך, קורבן שלמים, מחילה נקרא שלמי שמשים שלום, בכל העולם, גם הכהנים אוכלים, גם מזבח מקבל, גם הכהנים, גם הבעלים. והיו מקבלים עם ישראל הערה מאוד מאוד גדולה ברגל. היו מגיעים למדרגות קרובות למדרגות הנבואה, רק מהערה, תודה רבה, שזכרו להגיע ברגל. זה כברוך. הערה שהם מגיעים ברגל הייתה נדירה ביותר. הערה עצומה מאוד. כוח שאי אפשר לתאר אותו. אם מראים להם את הכלים של בית המקדש, ואז אומרים להם, ראו חיבתכם לפני המקום ברוך הוא. והחיבה הזאת הייתה קושרת אותם. הם מגיעים למדרגות מאוד מאוד גבוהות. משם היה נמשך שפע, שמחה, ברכה, מזון, כוח, גבורה, פרנסה לכל השנה. והיה הכוח שלהם הולך וגובר, ובאויביהם נופלים תחתיהם. והיו משתבחים בהרבה הרבה מעלות. אבל מי שהיה תמה, לפעמים באונס, לא ברצון חס ושלום, אדם חס אותו משהו לא טוב, או נאנס, או דרך רחוקה. אז זה היה פסח שני. מי שבמזיד ביטל הפסח, בר מינן חייב כרת. זה דבר חמור מאוד. אמרו, טוב, בכל זאת יש אונס, נעשה פסח שני. מה בין פסח ראשון לפסח שני? פסח ראשון, רק קשר לפסח, אין חמץ. זה מצב וחמץ ביחד. אבל יש לו מעלות. אומר הרבי מלובביץ', זכותי להגיד עליהם זה רמז, ליהודים מתוקים מדבש, שלעת אתה קצת רחוקים, או שהיו טובים, אבל קצת התרחקו. אומרים להם אין לכם סיכוי, מה אין דבר כזה סיכוי. גם מי שטמא, גם מי שהיה בדרך רחוקה, גם כל מיני אונסים, אין יוש בעולם כלל בו, יש לך תיקון. רק, כאן צריך עכשיו לעגלה. אבל זה רק חמץ, רק מצה, חמץ ומצה, הכל ביחד. תביא, העיקר שתהיה מחובר אל הקדושה. לכן זה יום שיש בכוחו לתקן הרבה חלקים אבודים מהעבר. מתוך שאדם מתחבר אל השכינה, מתחבר לתשובה, לרצון השם, וזה כוח גדול מאוד. גם מיוחס ליום הילולה של התנא הקדוש רבי מאיר בענס, והתנא הקדוש רבי יהודה בר אלעאי. גם מחר רבי אלעזר בן ערך. יום חמישי, יום שישי, רבי שמעון בר יוחאי ורבי יצחק נפחא. בואו נתחיל בדקות שיש לפנינו לכבוד קדושת הלילה הזה. רבי מאיר בעל הנס, אמנם יש כמה מהפוסקים שכתבו, מרבותן הפוסקים, שרבי מאיר בעל הנס זה לא בי"ד באייר, אלא זה באלף בטבת, נר שביעי של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בן איש חי כתב,
באלף בטבת הדליק נר לרבי מאיר בעל הנס. אמנם הרבה סוברים שיודע לדבר זה כן הילולה שלו, אלא שיהיה שומרים באמת הילולה שלו בטבת, אבל היו רגילים אלפים ורבבות ללכת לענות לציון רבי שמעון בר יוחאי לקראת ל"ג בעומר. עכשיו זה בצפון, אומר אנחנו כבר מגיעים מהדרום, מהמרכז לצפון, הולכים עם סוס בעגלה, עם חמורים, ברגל, שיירות, מגיעים מהצפון ארץ ישראל, לא נלך אצל רבי מאיר. עכשיו ותר על רבי מאיר, אתה יודע מה, כמה זמן הליכה מטבריה למירון? 3 ימים? בוא נקדים 4 ימים. רבי שמעון בי"ח, נקדים 4 ימים בי"ד, נעשה יום אחד שנייה אצל רבי מאיר, ואחר כך 3 ימים עד רבי שמעון. בכל מקרה, מנהג קדום היה לעלות לציר של רבי מאיר בלילה הזה. האמת, מי שלומד בשער רוח הקודש בעניין השתתחות על קברי הצדיקים, יודע שאפשר, ברגע שבפרט שמי שיודע מה עושים עם יוצא הצדיק, אז מתי שיגיע, הנשמה של הצדיק נמשכת למקום. בפרט שבאים קהל גדול, על הציון, זה עצמו מעורר וממשיך את נשמת הצדיק. וכמה שהיה בחייו כוחו גדול הושיע, אחרי 120 שנה למעלה, הכוח שלהם גדול באלף ידות להושיע, והם יודעים מה כל אחד עשה למענם. אבא הרב עליו השלום הרגיל לומר, חזקה לצדיקים שהם יודעים מה עשה כל אחד למענם, וגם יודעים להחזיר. לכן אשר אדם שעוסק בשבחם של הצדיקים, ויותר ביום הגדול הזה של ההילולה שלו. בגמרא אמרו, לא ירדו חבריו לסוף דעתו. רבי מאיר היה עמקן גדול. היה חריף מאוד. אף אחד לא ירד לסוף דעתו. היה נכנס לבית מדרש. רבותיי, מה אתם אומרים? מה הייתה זה טהור או טמא? למה שיהיה טמא? טהור. מביא להם 49 ראיות שהוא טמא. מה הוא? כל האומרים טמא. 49 ראיות שהוא טהור. אמרו, טהור, רגע, 49 טמא, טהור. אין סוף. אין סוף, אין סוף לחוכמה שלו. פעם היה רבי עושה שבת חתן, רבי יהודה הנשיא, עושה שבת חתן לבן שלו. אתה יודע, הם עושים שבת הכל בבית, בחצר. אז השרים עושים זה, יוטה, משהו מהשמש. והם מתמודדים עם החום, עם הכל. אז בשמחה, כולם עשו כפיים, כפיים ככה, עשו בשינוי. כפיים רגיל בשבת אסור, אבל עשו בשינוי. עבר רבי מאיר, רבי מאיר היה כבר מבוגר, רבי מאיר היה מתלמיד רבי עקיבא. שתי דורות אחורה, אתה רואה שאריך ימים. עבר רבי מאיר, שמע מבחוץ, עושים כפיים. רבותינו, הוא הותרה שבת, הוא לא התעכב, רק אמר והלך, המשיך, התקדם. רבי מאיר היה מאוד מאוד צנוע, היה גם עטוף כל הזמן. לא היו רואים כמעט כלום מהגוף הקדוש שלו. רבי לא זיהה מזה, רבי נשיא ישראל, רבי יצחק, מי זה שבא לרדותנו בתוך ביתנו בשבת? מי בא להגיד לנו מה לעשות? אמרו לו, אולי זה הקול שלי רבי מאיר. רבי מאיר, מיד, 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 מיד. התחיל לרוץ, לרוץ אחריו. אהב לו, מיד דהר. לא תפס את רבי מאיר. רק אותו כדי הריצה, קצת הכובע של רבי מאיר זז, אז התגלה קצת העורף של רבי מאיר. אז רבי שנייה ראה את ההפסק של העורף שלו. יום אחד עמד רבי ואמר, עיידה דפנה מחבריי, זה שיש לי עדיפות על כל החברים שלי בחוכמה, בתורה, בקדושה, במזל, בעושר, בשפע. אני נשיא, לא רק נשיא, הנהיג את כל הדור. בגלל שפעם אחת ראיתי את רבי מאיר מאחוריו. ואם הייתי צריך לראות את הפנים שלו, כמה אלפי ידות. יש מפרשים, עיידה עדיפתם מחבריים שמתחזית לרבי מאיר מאחוריו, קצת אחרת.
רואים ש פעם יושבים בבית מדרש חצי גורן וחצי גורן, חצי כמו בצל, חצי עיגול, מקיף אותו עוד חצי עיגול, מקיף אותו חצי עיגול, חצי עיגול, כמו חנוכיה, ככה. עכשיו, כמה שאדם ברמה שלו גבוהה יותר, בידיעה, בקדושה, במדרגות, לך קדימה. אומר רבי יהודה הנשיא, רבינו הקדוש, זה שאני עדיף על החברים שלי, הייתי יושב תמיד אחרי רבי מאיר. הייתי שומע כל מילה שלו, שומע אותה טוב. מקשיב לה טוב. הייתי מתלבט, רבינו ככה, מיד הוא זורק לי ככה את התשובה. מה שאני מתלבט, מה שומע אחריי. אז הייתי כל הזמן רואה את אחריו של רבי מאיר, הכוונה, תמיד, הייתי תמיד אחריו. אמר רבי פעם, היו לו ספקות. מקל הייתה לי שרבי מאיר ותהי נותן ממנה עשר. רבי מאיר כבר נפטר. היה לרבי ספקות, ספק שרבי, רבנו הקדוש, למה נקרא קדוש, אם אמר לא נהיה חדו בברית מילה, אף פעם לא, נהיה חדו מתחת אבנתו, היה קדוש ברמות שאין לתאר. אז, היה לו ספקות, היה לו מקל שרבי מאיר, היה מחזיק את המקל הזה ככה, דקה אחת, מקבל עצות. מקבל תשובות על כל הספקות, רק מהמקל. אומרים פה אפילו דומם ששימש את הצדיק, אם יש בו מהרוח של הצדיק, תראה איזה כוח יש בו. איזה זכות. לא ירדו חבריו לסוף דעתו. היה כולו נעימות ומתיקות מחד, מאידך, דעה יצוקה מאוד. היה מלא כף זכות על עם ישראל. היה מלא מלא כף זכות על עם ישראל. יום אחד באו גויים, לקחו את החודשי אשתו בשבי. חודשי אשתו בשבי, נגיסתו. מה יעשה איתם? איך יעשה? בת ישראל בין הגויים, ברמנן ינסו אותה, יסרו אותה, יתאמו אותה, איך נעשה? הלך רבי מאיר. התחפש. איזה פרש אחד גוי, גיבור. לקחת לו הרבה כסף. נכנס למקום שהיא נמצאת. איזה כנסייה, איזה מנזר. ברמנן. שומר למה שאיתו להיכנס. בואו מוציא חבילה $100,000, שים בכיס. מה שאתה לא מקבל כל השנה, שנתיים אתה לא מקבל כך, שים. מה אתה צריך? אני רוצה לעשות סיבוב בפנים. טוב. אני רק גוי, לא אף אחד לא חושד אותו. הוא התלבש עם כל מיני הסבעות. קצת קוסמטיקה, קצת זה, נכנס. חפש את מי שמחפש, אתה חושב אשתו? זיהה אותה, אבל הוא זיהה, היא לא זיהה אותה, כי הוא היה לבוש בהרבה הסבעות. ראית כמו שהיא. אז נכנס שמה, זיהה אותה. אמר לעצמו, אני אבדוק. אם יש שמרה על הכבוד שלה, היא לא תאפשר לי להתקרב אליה. מקלקלה ברמנן, אין לי סיבה להתאמץ. אבל אם שמרה על הכבוד שלה, אני אתאמץ עליה בעזרת השם. נכנס את זה אליה, תבוא אותה לאיזה משהו. אמרה לדיסטננה, מסכנה אני יודע, דרך נשים. צירה לו משהו מלוכלך. מתנצלת, אבל דחת אותו. אבל יש הרבה בנות טובות, הרבה יותר, מה אתה צריך אותי? סתם איזה בלה, קח אותם, נפלאות. זה מאוקראינה. הדביקה לו כמה. המרצה שמרה על הכבוד שלה. הלך לשומר. שמע, קיבלת 100? קח עוד $200,000, תשחרר לי אותה. אין בעיה, אבל שמע, יבואו משפט, יקחו אותו, יתלו אותו. בוא אני אגיד לך, אם יבוא אליך, תגיד את הלחש שאני אומר לך, אלא דמי רענני, אלא דמי רענני, אלא דמי רענני. תגיד אלא דמי רענני 3 פעמים יעבור לך. תעשו לחיים לכבוד רבי מאיר. איפה לחיים שלכם? לכבוד רבי מאיר, יאללה בבא.
גם אתם שאתם שומעים את השיעור, תעשו לחיים. אפילו עוד שנה, מתי שתשמעו, תגידו לחיים. אמר לה, תשמע, אתה עכשיו, אני אגיד לך סוד גדול לחיים. קח אותו. יבוא לך עכשיו המלך, בית המשפט, יעצרו אותך. מה עשית? טרקתי לך שלוש פעמים, על ידי מירנן, על ידי מירנן, על ידי מירנן, תראי מה יקרה. שמע, אתה מלחיץ אותי, עזוב. רבי מאיר ראה שאם יש לו עסק, עשה זה ייחוד אחד. פתאום תקפו את הגוי הזה, את השומר הזה. זה ארבע כלבים, כל כלב, אולי גובה 1.80 מטר. כמו קניבלים. לא שלהם כזה גדול. תשמע, בכסף שלהם 10 דקות, הופכים אותו להיסטוריה. ינתחו אותו, יפרקו אותו. אז הוא מלך הצעק, ילדים ירדני, ילדים ירדני, ילדים ירדני. בשנייה, בום, נעלמו כולם. איזה פלא. כלבים האלו נעלמו בשנייה, ראית? וואה, זה באמת פצצה זה. טוב, שחרר את הבת. הוא אומר, עלית על העגלת דהר, נעלם. בדרך הוא הזדה שהוא גיסה, לא תפחד. העלים אותה וכל בסדר, חזיר אותה למקום טוב. שעה, שעתיים הגיעה ביקורת, איפה היהודיה שחטפתם? איפה? בום, השומע נעצר. בזרוע עליו תליה. מעלים אותו לגורדום, שמו עליו חבל, עכשיו התליה צריך לרוץ 20 מטר, עוד רגע נתן ביתה לשולחן ותולה אותו. רק אמר לה אדם ירדני, רז, אבל התפרעו החבלים. חבלים התפרעו, נדיר. טוב, אולי שעה, שעתיים, מעלים אחר, מעלים הפעם, מעלים אותו. עוד פעם, נביא חבלים של ברזל, שלוש שלאות, מתפורר. מה זה? מה אתה אומר? לאדם ירדני. סיפר לו כל הסיפור. הוציאו קרוז בכל המדינה, מי שימצא רבי מאיר, יקבל ככה וככה וככה. אף אחד לא יכול למצוא רבי מאיר. מה זה כוח של הצדיקים? אמר הקדוש ברוך הוא, אני מושל בעולם, אבל מי מושל בי? הצדיקים. איזה זכות להיות קרוב לצדיקי אמת. זכותה מגן עלינו. היה מתמסר למען השלום. בפרט שלום בית. גמרא מספרת בלגיטין שם. היה בית אחד שרגיל כל השבוע שיהיה לו שלום. רק כמו זוג יונים כל השבוע. רק מגיע שישי באחד בצהריים, זוג עכברים. כמו חתול ועכבר. איי איי איי. נכנסים איזה מוכין דקטנות. צולים אחד את השני. איזה משפטים, איזה דיבורים, איזה מעשים. כל שבוע, כל שבוע, כל שבוע. אומר להם שבת גיהנום. מיום שישי בצהר, עמדי ראשון בבוקר גיהנום. ראשון עד יום שישי, עולם הבא. לא להכיר. יום שישי אחד, כבר באחד הלהבות נדלקות. שתיים כבר סכינים עפים שם באוויר. שתיים וחצי נקישות בדלת. מי נוקש? לא פחות ולא יותר רבי מאיר בעל הנס. רבותיי יקרים, אני מבקש לעשות אתכם שבת. שבת? רבי מאיר בטח, איזה זכות. קורא לי אשתו עכשיו בארץ. תראה מה זה הכינו רבי מאיר בעל הנס אלינו הביתה. על ידי רבי מאיר אפשר לריב. הדביק אותם לאיזה עמוד. חסר להם לעשות אותי רבי מאיר. טוב, עבור שבת, כמו זה גיוני. זה שבת, הזהיר אותם, יאללה, שבוע טוב, הלך. עוד פעם שישי הבא, עוד פעם בצהריים, להבות. 10 דקות אחרי שהדליקו אותי להבות, יאללה רבי מאיר עוד פעם הגיע. עוד פעם שבת. אחרי שבוע עוד פעם, פעם שלישית. עשה שבת איתם שלישית, רצופה. פתאום שומעים יאללה, בכי, בכי, קוראה. מה זה הבכי הזה? זה השטן. היה בוכה. אוי לו לשטן, שרבי מאיר בעל הנס הוציא אותו מהבית שלהם. בטוח שכל המחלוקות ומריבות זה מאותו... אסור לתת לו את התענוג הזה. לא מתווכחים.
אמונה בהשם ובצדיקים, והאמינו באדוני ומשה עבדו. יפתח בדורו כי ישמול בדורו. מי שעושה את זה חוסך כל הצרות ממנו. לכן מי שמצליח הלילה יוכל להדליק נר לרבי מאיר, זה זכות גדולה. גם טוב הלילה להדליק נר לרבי יהודה בר אלעאי, גם תנא קדוש, סגולה שלו זה תיקון של השבת. פעם את עוד בשבת, מצווה גדולה. גם הוא ייסד את הקבלת שבת. בואו ונצא לקראת שבת מלכתה. יחיד בדורו. קדושה של שלושתם, רבי מאיר, ביהודה ורבי שמעון, נדיר, נדיר, נדיר. לכן שבוע של ענקי רוח, זכותם, הגן עלינו. המליצו טוב וברכה בעדנו. זכה להקדמות בדרכיהם, קדמות לשכינה הקדושה, זכה ללכת בדרכם, לשמח את השם יתברך, ולגאולה שלמה ברחמים וקרוב ממש, אמן, כן? יהי רצון, זכותם, יגן עלינו. אז יש לנו גם פסח שני, גם רבי מאיר בעל נס, גם רבי יהודה בר אלעאי, זכותם יגן עלינו. ברוך ה' לעולם, אמן, רבי חנינא בן קשיא.